נראה כרגע איך אפשר להוסיף תמונות לוויקי. אז נגיד נערוך את הכותרת בלו ונוסיף כאן תמונה. אז ראשית כל צריך לחשוב איך אנחנו רוצים לקרוא לקובץ של התמונה בתוך הוויקי. עכשיו, זה חשוב השם שאנחנו נותנים, כי כל תמונה יש לה שם, ואז אפשר להתייחס אליה מכל דף. כלומר, תמונה אחת יכולה לשמש הרבה דפים, ואי אפשר ששתי תמונות יהיה להם את אותו שם. כלומר, השם הוא מזהה חד ערכי לתמונה. אז בואו נבחר סתם, נגיד, נגיד שם כזה, שאני מקווה שאף אחד אחר לא יבחר, ונגיד שהסיומת שלה זה PNG, זה יכול להיות GIF, זה יכול להיות JPEG, אני אסמן אותה, ואני אלחץ פה על תמונה. אז אתם רואים את הסינטקס, זה כמו לינק כזה, אבל כתוב כאן תמונה ונקודתיים, ואני אשמור את זה. אוקיי, שמרתי, עוד לא העליתי תמונה בכלל. אתם רואים, בתחת הכותרת הזאת יש כאן מין לינק שבור לתמונה שעדיין לא קיימת. נלחץ על הלינק הזה דווקא. אוקיי, הגעתי לדף שקוראים לו העלאת קובץ לשרת. אני עכשיו צריך להעלות את התמונה הזאת. ברגע שתהיה לשרת, נוכל להשתמש בה מכל דף. לא נצטרך להעלות אותה שוב, רק נתייחס לשם שלה. אז כאן יש כפתור בראוז כזה לדפדף במערכת קובצים שלי. אני אלך לקובץ שאני רוצה. נגיד הקובץ, פה יש קובצים, נראה אותם. נגיד התמונה הזאת. בחרתי, אז שם הקובץ זה מה שמופיע אצלי במערכת קובצים שלי. וזה יהיה השם שזה יופיע בוויקי, זה השם שבחרתי כשערכתי, וזהו, אני אלחץ על העלאה. עכשיו, זה לוקח טיפה יותר זמן, כי זה נדמה לי שבחרתי בטעות תמונה גדולה, אבל זה לא, העלאה תמיד לוקחת יותר זמן מהורדה. נחכה רגע אחד. הנה, הוא סיים להעלות אותה, כן, תמונה גדולה בחרתי, הנה היא. אז הוא העלה אותה, ומה שאני רואה כרגע מול העיניים זה את התמונה של הדף, של התמונה. אתם רואים את התמונה, סתם תמונה, PNG. ועכשיו, בקישורי תמונות, הדף הבא משתמש בתמונה הזאת, רק ארגז חול משתמש בתמונה הזאת, בואו נלחץ על זה. יש פה את הבעיה. טוב, אני יכול להגיע פשוט לארגז החול. הגעתי לארגז החול, יכולתי להגיע מפה. בואו נראה את התמונה. היא מופיעה, והיא ענקית. כאן, אתם רואים אותה? תכף נשלט על הגודל שלה. אבל כרגע התמונה עלתה ואני יכול להתייחס אליה מכל מקום.